אתמול במסיבת עיתונאים חגיגית של שר האוצר משה כחלון ושר הבריאות יעקב ליצמן, התבשרנו על תוכנית הסיעוד החדשה שעיקריה הם. עלייה של 5,000 שקלים בקצבת הסיעוד, הגדלה של 40% בשעות הטיפול לקשישים במצב סיעודי קשה, הכנסת טיפולי שיניים מעל גיל 75, ובנוסף גם יעשו הקלות בבירוקרטיות וגם הגדלת שכר המטפלים לעידוד התעסוקה בענף. האם מדובר בבשורה גדולה אמיתית או אחיזת עיניים? אנחנו רוצים לומר שלום לעורכת הדין אורנה ינובסקי, מומחית לתביעות נזיקין, שלום לך. שלום לך. יש באמת בשורה ב... קודם כל יש בשורה, וזה הרבה יותר טוב ממה שהיה. אני חושבת שפעם ראשונה יש איזושהי תפיסה כללית של המדינה, שזאת בעיה שקיימת וצריך לפתור אותה, וזה מבורך. זה מבורך כצעד ראשון, כצעד התחלתי, זה יכול לקחת תחת חסותו הרבה מאוד אנשים שעד היום היו זנוחים ולא היה להם שום דבר. אז זה בהחלט טוב. כמובן שטוב. אבל לא רק זה, יש גם את אלה שכבר יש להם את הביטוח, והם אוטוטו הולכים לאבד את הדבר הזה שנקרא ביטוח סיעודי. נכון, ויש גם אלה שגם איבדו. ואני מניח שהם יושבים עכשיו מודאגים, הם אמנם ראו מסיבת עיתונאים יפה ונוצצת ויש עיקרים, ויש אחלה שיח תקשורתי. השאלה אם בראשון לינואר יש מי שיטפל בהם. אז זה לא תשובה כוללת, וזה בטח לא אנשים שהיו להם ביטוחים קולקטיביים. אתה מדבר על האנשים האלה שבעצם נפלטו מהביטוח הקולקטיבי, זה לא שיש להם פתרון שדומה למה שהיה להם קודם. הפוליסה שהייתה להם נעלמה, איננה. היום הם יוכלו להיכנס לאיזשהו סידור שהוא סידור שהוא בין לבין. הוא לא זה ולא זה, זה לא ממש ביטוח וזה לא ממש... לא ביטוח, הם נשארים באמצע. יש אנשים שלא ייכנסו בכלל. יש אנשים, קבוצת של אנשים, כל מיני קבוצות. אנחנו גם לא יודעים בדיוק מה התוכנית הזאת אומרת, ומה מתוכה התממש ומה לא התממש. מה ההצעה הכי טובה, אגב, שאפשר לתת היום, לא לקשישים, אלא לבני משפחתם שמבינים שמראשון לחודש, הראשון לינואר כמובן, אז תלוי לאיזה קבוצה הם שייכים. אם הם מעל גיל 60, אז הם זכאים לקבל את התוכנית הזאת שעכשיו מציעים. אם הם פחות מגיל 60, יש כאן בעיה. צריך לדעת אם האנשים האלה הם חולים או הם אנשים בריאים. אם הם אנשים בריאים, קופות החולים יקבלו אותם. אם הם אנשים חולים, שם תהיה בעיה, יצטרכו לפתור אותה למול חברות הביטוח. וכאן בעיניי, המכשלה הגדולה ביותר שקיימת פה, בעיניי חברות הביטוח שהיו צריכות לשאת בעול הרבה יותר כבד, משום ששנים רבות הם חיו על גבם של האנשים האלה שהם פלטו אותם לאט לאט מהפוליסות שלהם. פשוט עצוב. לגמרי, לגמרי, והם לא משתתפות. וכאן נראה שלא מכוונים אליהם את המספיק, את המבט. זה חבל. הם גוף חזק מדי, וזה חבל. מעבר לזה, אני רק אומר עוד משפט. מי שיש לו ביטוחים, שאף אחד לא ייפטר מהביטוחים הקיימים שלו, ושלא יחשוב שהנה יש משהו שיחליף, זה לא הזמן. בהחלט. קודם כל שישארו ואחר כך. עורכת הדין אורנה ינובסקי, המשפט האחרון שלך הייתה הצעה מאוד מאוד חשובה. תודה רבה לך. תודה לך. שבאת לאולפננו. תודה.